הנושא שלנו יהיה הרכבים יהודים פלסטינים בירושלים. זה אהבה מעורבת בין יהודים ופלסטינים. נושא חיובי שמציג אהבה כאילו בין אויבים. ערבים ישראלים ויהודים נפגשים ביחד במקום אחד למשך שלושה סופי שבוע. קשה מאוד לתאר כמה שזה נדיר. איך לעשות תקשורת הוגנת, איך לעשות תקשורת שהיא מקדמת שוויון, מחוקרת שאלות של יחסי כוח. זה בהחלט איזושהי אידיאולוגיה שנכנסה לי ללב, לנפש ולעשייה שלי. לתת כלים איך להעביר מסרים שיגרמו אולי סיכוי לשלום פה במקום הזה. להגיע לשטח, שם לראיין את האנשים, לצלם בפועל. לדבר על סוגיות שהן באמת קשות ולנסות ככה להבין אחד את השני, זה יכול לגשר. איפה? תופסת תוכנית החלוקה, את הפלסטינים מג'באליה. בעיות התחילו מבחינתנו עם הקמת התנועה הציונית. המשתתפות והמשתתפים לומדים איך להפיק כתבה מקדמת עיתונות של שלום. זה יכול להיות טור דעה כתוב או טור דעה מצולם, סיפור של אירוע, כתבת תחקיר בווידאו, אפילו תוכנית רדיו. הסדנאות מונחות על ידי שני מנחים, פלסטיני פלסטינית או ישראלי יהודי. התוכנית הזאת עוזרת לעיתונאי צעיר לחלוק את החוויות של עיתונאי קצת יותר ותיק. אם את חושבת שמישהו בעולם יאמין לאדרסר. תקשורת שלום היא תקשורת בעצם שמניחה שאם אנחנו נמצאים בסיטואציה של קונפליקט, היא רוצה לא לקדם את מערכת היחסים הקונפליקטואלית ולהזין אותה, אלא להפך. עסקנו בסוגיות הקונפליקטואליות הישירות של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, וניסינו לשאול את השאלות איך עיתונות שלום צריכה לטפל בהן. עסקנו בקבוצות המודרות משיח השלום, שאנחנו בדרך כלל לא שומעים את הקול שלהם ומה עמדותיהם ומה הם חושבים ואיך הם רואים גם את המלחמה וגם את תהליך השלום. מה בין חופש הביטוי להסתה? תקשורת שלום, וזה משהו שלדעתי הוא חסר באקדמיה בישראל, כי לא מספיק להכשיר אנשים להיות עיתונאים, אנחנו גם צריכים עיתונאים שיעשו שינוי. אין פרות קדושות ושלא יהיה מצב שאתה לא תחקור נושא כי אתה מפחד. יצרו כתבות על מאבק התושבים בחאן אל-אחמר, סיקור הקמה של גן דו-לשוני, טור דעה ביקורתי על התוכנית פאודה, סיקור האקתון לקידום שלום, כתבה על הרכב מוזיקלי יהודי-ערבי וסיפור אישי של בת למשפחת הקורים מ-48. החיבורים האלה, האינטראקציות האלה והניסיון שרכשתי עם צוות המנחה, זה ללא ספק משהו שאני אקח איתי, לא רק עכשיו, אלא לשנים הבאות. אני חושב שכל אדם שמתחיל בתקשורת, כדאי לו מאוד להיות כאן ללמוד את הדברים האלה, אין שום מקום אחר שאפשר ללמוד אותם.